שלום לכולם, בוקר טוב. מאמרי ראש השנה, אנחנו ממשיכים. במאמר י' ד', בו רק נראה שהשידור מתחיל, ואז מיד נתחיל. אחד ברשותכם. ממתינים שהשידור יתחיל. אוקיי. טוב, אז מאמר י' ד', אמרנו, היה פה פירוש מדהים על, על המדרש שצדיקים, היצרה נדמה להם כהר גבוה ורשעים כחוט השערה. אז אמרנו, רשעים הם לא מרגישים בשום צורה, שהם צריכים לעבוד ולהתקדם. נדמה להם שהם כבר הגיעו לתכלית התיקון שלהם. שהם הגיעו לתכלית המטרה שלשמה הם עובדים, כי הם לא עובדים על כוונה. כוונה לא מעניינת אותם, ובמעשים אין לאן להתקדם. אז הם כבר חושבים שהם צדיקים. ולכן היצר הרע נדמה להם כחוט השערה. רשעים. אבל הצדיקים, שצם יש את עניין הכוונה גם, שרוצים לעבוד בכוונה בעל מנת להשפיע, אצלם היצר הרע נראה כמו הר גדול. אנחנו מבינים שכל המדרש הזה, בפירוש שלו על דרך האמת, זה בכלל במעגל רק של אנשים שכבר התחילו לעסוק בתורה המצוות. לא הפירוש הפשטני של רשעים וצדיקים מה שחושבים העולם. שאלה היא מאיזה כוונה עובדים. ואתם יכולים לראות את הטעות, זה פשוט לא נכון, שכל מרבית הדתיים, מרבית הדתיים בעולם, שהם חושבים שהמעשים, ברגע שהם עושים את המעשים מה שצריך, בזה הם כבר יצאו ידי חובה, ומקיימים את כל התורה והם צדיקים, וזה פשוט לא נכון. זה לא האמת, זה טרגי ממש. זה טרגי. כי הם לא מקשיבים לצדיקים האמיתיים כמו הרבש, כמו בעל הסולם, תורת אמת. עושים לעצמם תורה משל עצמם, ובעצם מתרחקים מכל המטרה שלשמה התורה והמצוות ניתנו. זה היום ונורא. כי במעשים אין מה להוסיף. תפילין, שמים רק זוג תפילין אחד על ה... כן, בכל רגע נתון. ציצית, שמים ציצית אחת, לא שמים 10, לא שמים 100, שמים אחת. מזוזה, שמים אחת בדלת, לא שמים 1,000. אבל הכוונה, בזה אנשים נבדלים זה מזה. ואצלם הדבר הזה לא משחק פקטור. קיימת את המעשים, אני רואה שהנחת תפילין, אני רואה ששמת ציצית. זהו, אתה צדיק, המקום שלך כבר מובטח. וזה שקר, זה פשוט שקר. הרבש קורא להם רשעים, למי שעובדים ככה. בדרך האמת הם רשעים. כי לא אכפת להם הכוונה. הם עובדים על כוונות מעוותות, על כוונות רק לתועלת עצמית. אתמול איזה לט. שאומר, מה אתה חושב שרק אתה צודק וכולם טועים? וראשון, זה לא אני. זה מה שכתוב בתורה. וכן, רוב העולם, מי שלא לומד, הוא טועה. זה מה שכותב הרמש. זה כמו שמישהו בג'ונגל, אתה תחיה בג'ונגל. תגיע לג'ונגל. ואתה מהנדס. ואתה בא לבנות שם בג'ונגל איזה משהו. ויבואו כל האנשים מהג'ונגל, יגידו לך, מה אתה חושב ש... אתה חושב שרק אתה צודק וכולם טועים? כן, כן, בטח. והחוכא ואטלולא המטורפת היא שכל הרעיון של הדתיים זה שהם כולם, שהם צודקים וכולם טועים. של החיצוניים. הם פשוט לא מבינים שהם לא המדרגה הכי גבוהה בשרשרת המזון פה, הרוחנית. הם
הם לא המדרגה הכי גבוהה בשרשרת המזון. הם, אם הם ישבו עם איזה חילוני בתל אביב, והם יגידו לו לשמור שבת, עם כל החשיבות, כן, חס ושלום, אף אחד לא מקל ראש ב- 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 בחשיבות של שמירת שבת, בחשיבות של קיום התורה מצוות בכלל. אבל הם ישבו איתו שעות ויגידו לו, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשישה ימים ו- וצריך לשמור שבת, והוא יגיד להם מה, כל העולם לא מקבל את מה שאתם אומרים, אתם חושבים שאתם צודקים וכולם טועים? בטח שהם יגידו לו כן. בקיצור, חוכא ואטלולא. אנשים לא רוצים להתחבר לאמת. רוצים לעשות לעצמם את הדברים לפי מה שמתאים להם. בגלל זה זה ג'ונגל. בגלל זה אנחנו חיים מבחינה רוחנית, אנחנו חיים בג'ונגל. כמו שבעולם הגשמי שלנו, העולם, לא רוצה, לא יודע גשמי, העולם שלנו, העולם שלנו, כמו שאנחנו מכירים אותו. יש לנו טכנולוגיה, ואנחנו מאוד מאוד התאמצנו בשביל לבנות לעצמנו טכנולוגיה, וזה ברור לנו שחברה שיש לה אייפון, ושיש לה אייפד, ושיש לה חשמל, ושיש לה מים זורמים, היא חברה הרבה יותר מתקדמת מאשר חברה שאין לה את כל הדברים האלה, זה ברור לכל בן אנוש נורמלי. רק מהבחינה הרוחנית אנחנו נתקעים בפרימיטיביות. אפשר לחיות ככה. אפשר לחיות פרימיטיבי. אבל אם היו לומדים את האמת מהבחינה הרוחנית, מהבחינה הדתית, הדת הייתה נראית אחרת, לא הייתה נראית אחרת לגמרי, כי מבחינת המעשה זה הדת. אבל מבחינת המהות, המהות הייתה אחרת לגמרי. דברים היו מתקדמים כמו ההבדל בין חברה פרימיטיבית של ג'ונגל לבין חברה שהיא חברה מתקדמת. עם מים זורמים בברזים, ועם חשמל, ועם התקדמות בקיצור. זה בעל הסולם קרא לכתבים החברתיים שלו, בניין החברה העתידית. בניין החברה העתידית. אם הציבור היהודי הדתי יתקדם לכיוון של לנסות להבין את המסרים הללו, האימפקט של זה והשינוי שהדבר הזה יגרום בכל הסדרים החברתיים שלנו, הכל יהפוך להיות הרבה הרבה יותר נורמלי והרמוני ותקין. וזה כל הצעקה. מה אכפת לי? אכפת לי אם מישהו איפשהו בבני ברק מתפלל בלי כוונה? למה זה צריך להיות אכפת לי? אז כן, זה אכפת לנו, כי זה עניין של ערבות הדדית שאנחנו כולנו תלויים זה בזה, על הכוונות שלנו, על האופן שבו החברה מתנהלת, על תפיסות העולם שלנו. אבל היחידים שהיה אמור להיות אצלם דיון, שיש בתי מדרש, שאנשים נדרשים, מה זה בתי מדרש? נדרשים לבוא ולשאול את עצמם, מה אני עושה? זה אצל הדתיים. זאת המטרה של בית מדרש. זאת המטרה של בית מדרש. לבוא ולדון בדברים האלה, לא להתפלפל מה מברכים על במבה. עם כל החשיבות שבדבר. המעשה מהרבי רבי בונים זכר צדיק לברכה. אז הרבש מביא פה מעשה מהרבי רבי בונים, זה הרבי רבי בונים מפשיסחה, שהיה אחד מהרבנים של הרבי מקוצק, צדיק עצום וגדול מאוד, ממש עשיים של עבודת החסידות ועבודת השם בפולין. חזק מאוד, זה עבודה חזקה מאוד. להבין זאת יותר, אפשר על פי מעשה מהרבי, רבי בונם זכר צדיק לברכה. מעניין שרושמים פה הערה
שהוא היה מפולין, אבל זה דבר שאני לא ידעתי, בצעירותו הוא נסע לדנציג שבגרמניה, להשתלם במקצוע הרוקחות. אז הנה תקשיבו, מי היה מאמין? הרבי שמחה רבי בונם, בצעירותו, נסע ללמוד רוקחות בגרמניה. רוקחות. דרך אגב, אצל בעל הסולם היו שלושה תנאים, בשביל שבן אדם ילמד, יהיה בקבוצה וילמד קבלה. אחד, צריך לקיים תורה מצוות. שתיים, צריך להיות נשוי. כן, באותו זמן, זאת הייתה דרישה של בעל הסולם. והתנאי השלישי, שהוא יעבוד. תנאי השלישי, בעל הסולם דרש מכל התלמידים שלו לעבוד. אין דבר כזה מישהו שלא עובד. מישהו שלומד אצל בעל הסולם ומתפרנס על חשבון אחרים. אין דבר כזה. זה התנאי. ואת הרבש, הבן שלו, שתלמיד חכם, זה מגדולי חכמי ישראל. מגדולי חכמי ישראל. תשימו את כל בני ברק, זה בכלל לא בר השוואה. הוא שלח לעבוד בסולל בונה. סולל בונה, בבניין, בכל מיני עבודות הרבה שבת. ולכל אורך חייו הוא עבד. זאת אומרת, הוא גם היה מעביר שיעורים והיה אדמו, והוא היה עובד. כעיקרון הוא היה עובד. ואותו דבר, בנו ממשיך דרכו, רבי שמואל, הייתה לו חנות דגים, מין מעדניה כזאת בבני ברק. הייתה קיימת עד לא מזמן, למיטב ידיעתי, אני לא יודע איפה, מה אם זה היום, אבל לפחות עד לא מזמן החנות הזאת הייתה קיימת. בכל מקרה, להבין זאת יותר אפשר פי מעשה מהרבי רבי בונם זכר צדיק לברכה. מספרים ששאלו אותו בעיר דנציג, אשר במדינת גרמניה, שאלו אותו שאלה כזאת, בגרמניה שאלו אותו. מדוע היהודים המתגוררים בפולניה שקרנים והולכים במלבושים מלוכלכים? מה שאין כן היהודים שבגרמניה אינם אנשי אמת והולכים במלבושים נקיים. בקיצור, הקניתו אותו, שאלו אותו שאלה כזאת מאוד לא נעימה. אמרו לו, תגיד, רבי בונם, לא יודע אם קראו לו רבי אז, למה בגרמניה כל היהודים הם אנשים מכובדים, אנשי אמת, הולכים במלבושים נקיים, אצלכם בפולין, אתם כולכם שקרנים ומלוכלכים? זו שאלה מזעזעת. אבל הוא לא התרשם. הוא השיב בקור רוח. השיב הרבי בונם, על פי דברי הגמרא, עבודה זרה חף ב'. אמר רבי פנחס בן יאיר, הוא אמר להם, אני אענה לכם, יש מדרש המפורסם של רבי פנחס בן יאיר, כל מי שלמד מסילת ישרים יודע, כל הספר מסילת ישרים מבוסס על זה. תורה מביאה לידי זהירות וכו', נקיות מביאה לידי פרישות וכו', יראת חטא מביאה לידי קדושה. אז הוא אומר, יש את המדרגות. שאחת הראשונות מהן זה נקיות, ואמר כך, דעו לכם, כשיהודי גרמניה, הם התחילו לעלות בסולם הזה של המסילת ישרים, והם החלו לעסוק בנקיות, הגיעו למדרגה שהם עוסקים בנקיות. בא אליהם יצר רב ואמר להם, לא אני אכל לכם לעסוק בנקיות, אין מצב שאני נותן לכם להיות נקיים, כי מידה זו מביאה לשאר הדברים, עד שמגיעים לקדושה, כי מה אומר היצר רע? מה אתם חושבים שאני טיפש? אני גם למדתי מסילת ישרים, ואני יודע לאן אתם הולכים. אתם לא תעבדו עליי, ואני לא אתן לכם להגיע לנקיות. אני אעשה לכם סקנדלים, ואני אעשה לכם הפגנות בכל דנציג, שנקיות אתם לא תגיעו.
ולקדושה בשום פנים ואופן אין בכוונתי לאפשר לכם להגיע. אתם השתגעתם, אתם חושבים שאני אתן לכם להגיע לקדושה, אז אני, על הניקיות אני אלחם איתכם. מה כבר היה באדם לעשות? אז הם הסתכלו וראו. אמרו, טוב, אנחנו לא רוצים את המשוגע הזה שיפריע לנו. בוא נעשה עסק. באו לעשות איתו עסק. מה כבר היה באדם לעשות? הם השתוקקו מאוד לנקיות, הם רצו להיות נקיים, לא רצו להיות מלוכלכים. משום כך הם הבטיחו לו, שאם רק יניח להם, לא יפריע מעבודת הנקיות, הם ימשיכו הלאה. אמרו, תראה, בוא נעשה פשרה, אנחנו נעצור בחצי הדרך. אתה תיתן לנו נקיות, ואנחנו מבטיחים לך שאנחנו לא נגיע לקדושה. הם הוסיפו ואמרו לו, כי מאחר והם אנשי אמת, אין לו לחשוש בין הם יפרו הבטחתם והגיעו לקדושה. והם גם אמרו לו, תראה, אנחנו יהודי גרמניה. תשאל את כולם, אנחנו לא כמו החברים הפולנים שלנו שקרנים. אנחנו אנשי אמת. אם אנחנו עושים איתך עסק, אנחנו גם מכבדים, מכבדים את, את, את העסק. שזה מגוחך. זה מה שקורה. מה שראה יצר, מי שראה יצר כך, עזב אותם לנפשם. הוא אמר, אני אלה משוגעים, יכול לסמוך. זה, הם מאוד אנושיים, הגרמנים, היהודים הגרמנים. הם אומנים, כשהם עושים עסק עם היצר הרע, אז הם אומנים. ואם חס ושלום אצל היצר הרע יקרה איזה סקנדל, איזה אסון, הם גם יאירו על הבניין של העירה שלהם את הדגל שלו. איזה ליצנות. מטעם זה, אנשי גרמניה הולכים בנקיות, כי היצר רע אינו מפריע להם, בגלל זה אצלם הם נקיים. למה? כי היצר רע לא מפריע להם, אין אצלם אפשר מפרעות. אז הכל קל אצלם, הם צדיקים נראים. אז היצר רע כבר למד, הוא למד שיש לו עסק טוב, הוא יכול להמשיך עם זה גם הלאה, לייצא את זה לעוד מדינות. שראה יצר הרע, שאנשי פולניה עוסקים גם הם בנקיות, הוא ראה שגם הפולנים מתחילים להתעורר ורוצים להגיע לקדושה. בא גם אליהם, ורצה להפריע להם מטעם הנעל, והתחיל גם אצלם לעשות את אותו קרקס. אז הם גם, תכף אמרו לו גם הם, אמרו לו כמו הגרמנים, לא נלך הלאה, רגע, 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 אל תעשה לנו פה בלגן. אנחנו מבטיחים שאנחנו לא נלך הלאה, כמו העסקה שעשיתם גרמנים, בוא תעשה גם איתנו. והנה רק פנה מהם יצר רע והלך לו, מיד המשיכו הלאה עד שהגיעו לידי קדושה. בקיצור, שמו עליו פס, והמשיכו הלאה. הם לא כיבדו את ההסכם הזה המגוחך, כמו עם הגרמנים. כיוון שראה יצר רע שהם שקרנים, הוא טוען, שקרנים, מושחתים. הוא צעק עליהם, מושחתים, נמאסתם. מושחתים, איך אתם מעיזים ללכת לקדושה? תכף הוא החל להילחם בהם גם על הנקיות. מיד הבין איזה שעבדו עליו, והתחיל גם לעשות להם קרקס על הנקיות. לכן אנשי פולניה, היות שהם שקרנים, קשה להם ללכת בנקיות. זה המדרש. זה התשובה של הרבי בונם. שקרנים, שקשה להם ללכת בנקיות. אז מה אנחנו רואים? אנחנו רואים שהגילוי החיצוני לא אומר שום דבר. לא אומר שום דבר. דווקא בן אדם שנראה כמו צדיק, ויש לו כלפי חוץ, נראה ככה מושלם, רוב הסיכויים זה שבגלל שהוא מעולם לא ניסה להתגבר נגד היצר הרע. אז הוא נותן לו לראות ככה צדיק. וכתוב במשנה של המסילת ישרים, תבינו מה שהרבה שומר, מה שבעצם הרבי שמחה בונם אומר. במסילת ישרים כתוב שיש מדרגות, קודם מגיעים לנקיות ואחר כך וכו' וכו' עד שמגיעים לקדושה. אז מן הסתם אתה מצפה שמי שיגיע לקדושה הוא גם יראה נקי. הוא יראו אצלו את כל המדרגות הקודמות. הוא רק יעלה בקודש, מה שנקרא. זאת אומרת, איפה אתם מצפים למצוא מקובלים? אתם מצפים לראות אותם
יש מין מעגל כזה, שבבני ברק שם יש את כל האלה שסיימו את השס 5 פעמים. ואז מביניהם בחרו את זה שזוכר את כל השס בעל פה, ואת, כולל תוספות ורשי, ואז נתנו לו את ספר הזוהר ככה, מפה אל פה. ואז אצלם יש מי שזכה לייחודים מיליונים, ובא אליו אליהו הנביא, והוא רק אצלו לומדים כוונה. זכו חווית לולה, להפך. מי שבהרבה פעמים, מי שיושב כל היום בכולל וכל הדברים האלה, נו, דווקא מי שמגיע לקדושה זה מי שהגילויים החיצוניים אצלו לא נראים בכלל כאילו זה משהו שקורה. יש